לפני שנראה לכם טבלה מעניינת, שפעם אחת בתורה מופיע הביטוי, המשפט, שבת וישראל, פעם אחת בתורה, וכמובן מתאים הרעיון הידוע שהשבת וישראל מבחינת בני זוג, כמובן, ישרים, חדדי לקראת קלה, בני שבת נקבלה, החתן והקלה, ו... חלק בעצם מהשיר רחם בחזיך הוא החלק מצור משלו אכלנו, סיום הסעודה, סעודת השבת, צום שלו, והשיר רחם בחזיך למחה צורנו, כן, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שירחם עלינו, כן, צריך הרבה רחמנות, הרבה חסדים, כן, רחם בחזיך למחה צורנו, על ציון משלם כבודך ולבטבירתנו, בן דוד יבוא ויגלנו. כן, אלו מילות השיר, חלק כפי שאמרנו מייצור משלו אכלנו, וכמובן קשור לשבת. אם כן, לפני שנראה את הטבלה שבת בישראל שמופיעה במקום מאוד מעניין, במקום שהתורה אומרת הקדוש ברוך הוא משה, ראו, השם נתן לכם את השבת. המן, שזה ידוע יסוד השבת, לחם משנה. והמעניין ביותר שהביטוי ראו כי השם נתן לכם את השבת מרמז על אפשרות, ממש ראייה, הרגשה רוחנית. וזאת הנשמה היתרה, שגם היא מופיעה שם בצורה מעניינת. כל זאת טבלה מעניינת. אם כן, לפני זה נשמע את השיר רחם בחזיך על עמך צורנו, שיר שאנחנו הלחנו אותו, ואנחנו כאן מנגנים, אחר כך גם נשיר. אחד מבנינו יעקב ברוך מנגן על הגיטרה וגם על הקלידים אחר כך. כן, נשמע את השיר קודם, ואחרי זה נראה את הטבלה המעניינת על שבת וישראל. אם כן, עכשיו נראה את הטבלה המעניינת על שבת וישראל. כן, מה אנחנו רואים פה? פעם אחת בתורה מופיע בטבלה המשפט הזה, שבת וישראל. לא יאומן, פעם אחת בתורה, וכפי שידוע, שבת וישראל, בני זוג, שמירת השבת, כמובן,
היא שנותן את הכוח לקיום ישראל בעולם. כן, איך שכתוב, אלמלא השבת ישראל כבר לא היו קיימים. השבת היא שמרה על ישראל בכל הדורות. והמעניין ביותר, כפי שאמרנו, שממש מופיע פה העניין של השבת, ראו כי השם נתן לכם את שבת, כמובן שהעזרה שמור מצוותיי ותורתיי, ראו כי השם נתן לכם השבת. כלומר, אפשר לראות, לחוש את הקדושה המיוחדת של שבת, וזאת היא בית הנשמה היתרה, מופיע במסעה כזאת, נשמה יתרה, שאפשר לחוש בשבת. אבל הכל כמובן לזכות שמירת התורה והמצוות. כן, טבלה, כפי שמענו, מעניינת ביותר, היות ופעם אחת בתורה מופיע המשפט שבת וישראל. והיסוד של שבת, אני שמעת שקשורה בראו כי השם נתן לכם את השבת, שמירת התורה והמצוות, השבת שכולה כאן המצוות, ושמסתכלים פה רואים ממש פסוקים שקדושים, שורים. מעניין גם לציין שהמילה משיחים מפיעה פה בצמוד לעניין של השבת ושמירת המצוות, כי ידוע כי בזכות שמירת השבת זוכים לגאולה. כן, גם בלחד עדי שרים את זה, את הפסוק, את העניין של בן פרסי, כן, בארץ המשיח גאולה. והכל כמובן בחיזוק האמונה, כי אני השם אלוקיכם ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אותם, אני השם בקדושכם. כן, קדושת השבת, האמונה, הכל קשורים ביחד, ובזכותה נזכה למשיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, שימי את השם נקבע ושיגלה לנו בירה בימינו, אמן.